היי בנות, טוב, אז היום אני רוצה לעשות לכם את הסרטון קניות שרציתי לעשות לכם אותו מלפני המון זמן אבל פשוט לא יצא לי וסוף סוף יש לי זמן קצת לעשות לכם סרטונים אז אני עושה לכם אז בואו נתחיל בהרבה דיבורים וזהו אז אוקיי, הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם זה הלאקים שקניתי קניתי שלוש לאקים מהחברה רד הלאק הראשון זה הלאק השקוף ועוד שני לאקים שהם כאילו של פרנץ' והנה כבר שמתי אחד על הצפוניים אפשר לראות את התחלת, הוא פשוט מהמם והשני הוא פשוט ורוד והם מתייבשים מהר, הם פשוט מהממים עוד כמה לאקים יש שתי לאקים מהחברה אלווה קוסמטיק הירוק והשחור הירוק הוא פשוט צבע מהמם, מהמם, מהמם פשוט ועוד לאק אחד של החברה דייביס והוא צבע כמו בורדו כזה והוא ממש יפה והוא מתאים כזה לחורף אז מאוד רציתי הרבה זמן את הלאק הזה וסוף סוף עסקתי וכל שלוש עלו לי שלוש בעשר אז כאילו ביחד 20 אוקיי, עכשיו כמה דברים מביוטיקר שלוש דברים ליתר דיוק אז דבר ראשון זה הסומק שלהם שקניתי ואני תמיד הייתי משתמשת לאמא שלי בסומק הזה אז אמרתי לעצמי במקום שאני אשתמש לה ואני אסיים לה אותו אז אני פשוט אקנה אחד לעצמי הצבע שלו הוא פשוט צבע מהמם קודם כל הוא מספר 3 והצבע שלו הוא פשוט מהמם מהמם הוא פיצ'י כזה הוא ממש קיצי ואני משתמשת בו הרבה בזמן האחרון יש לו גם כמו זהב כזה אני לא יודעת אם אתם רואות אבל יש לו כמו נקודות של זהב כזה ואפשר להשתמש בזה כאיילייט או דברים כאלה פשוט מהמם והוא עלה גם ממש זול 8 שקל נראה לי הדבר הנוסף זה הצללית קרם הזאת בצבע חום ברונזה כזה אני קוראת לזה זה מספר 01 והיא עמידה במים והיא באמת עמידה במים היא מעולה מעולה וזה הצבע אני אעשה לכם סוואפ הנה זה זה ממש ממש יפה אני מאוד אהבתי אותו והוא עלה גם 8 שקל נראה לי והדבר האחרון מביוטיקר זה האודם הזה מספר 91 והוא אודם ממש יפה, הוא כאילו כאם אבל צריך לשים קצת בתפיחות כדי שזה לא יצא כל הצבע וזה יראה ממש לא נורמלי ועוד משהו פריט אחרון של האיפור סבתא שלי הביאה לי את השתי צל... את הדבר הקומפקטי החמוד הזה שהוא שתי צלליות, כסף ו... כסף וחום והם עם המון המון הצנצים והם אפשר לעשות אתם אחלה אחלה בחלה בחלה אפשר לעשות אתם ממש איילנרים יפים אוקיי אז עכשיו נעבור לבגדים ולנעליים אז קודם כל נתחיל עם הנעליים קניתי את הנעל הזאת באתי להגיד ביוטי קר אבל לא קניתי את הנעל הזאת מ-2GO והיא ממש ממש יפה והצבע שלה, אני פשוט מתה, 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 מתה על הצבע הזה. הוא צבע מאוד קיצי והוא מאוד הולך השנה. והיא עלתה לי 40 שקל כי היה שם מבצע. אז כן, אני מאוד מאוד מרוצה. ואתן יודעות, כפכפים רגילים קניתי בשוק, 10 שקל. גם הצבע שלהם פשוט מהמם, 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 ואני מתה עליו. עוד משהו שכאילו קניתי אותו ממש לפני הרבה זמן ופשוט לא הראיתי לכם אותו אבל כן ראיתם אותו בסרטון של התכשיטים שלי וזה הטבעת של המזל שלי אני מזל מאזניים אז כן ועכשיו נעבור לבגדים אוקיי אז יש לי די הרבה להראות לכם הדבר הראשון זה כמה חולצות בית ספר כאילו שקניתי מהשוק כל אחת עלתה לי 10 שקל ואני אראה לכם את הצד רק בלי הסמל אוקיי, אז זה הצבע הראשון הצבע אדום ממש ממש יפה הוא יותר אדום מכיוון הבורדו הבהיר הזה והוא ממש ממש יפה קניתי גם בצבע שחור שיהיה לי כי מה זה 10 שקל? 10 שקל זה כלום קניתי גם בלבן וקניתי בצבע הוורוד הזה שראיתם בסרטון הקודם אז אם אתם רוצות
תיכנסו לסרטון הקודם ותראו, כי היא פשוט, באמת הן מונחות מהמם מהמם על הגוף ופשוט מחמיאות, יש להם פה וי, אז זה בכלל מהמם ואני מתה על זה. אוקיי, אז קניתי עוד שתי גופיות בייסיק, אחת מהן אני לובשת עכשיו, צבע שחור, אתם יודעות בייסיק כזה, וקניתי בלבן, ובעצם קניתי גם בצבע גוף, אז צבע גוף בכביסה והלבן, הנה, שתראו, גם הם עלו לי 10 שקל כל אחת. וזהו, זה הם גופיות פשוטות, רגילות, טובות, נוחות, נעממות. אוקיי, אז עכשיו עוד המון המון בגדים. אוקיי, אז קניתי, זה הפריט הכי חדש פה, מהכל, קניתי אותו. ורשום פה גלמור, אם אתם רוצות שאני אקריא. והיא פשוט מהממת. הצבע קודם כל, אני פשוט מאוד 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 אוהבת את הצבע הזה. הצבע הזה הוא הצבע החזק שלי בקיץ הזה, בקיץ הקרוב. ויש לו פה את הדברים האלה שגם מחמיאים, כאילו מוסיפים. וזו חולצה פשוט, היא פשוטה. אז זה לימים יותר... קיציים ולקיץ, ואני אוהבת להכניס את זה בתוך מכנס וזה יראה עוד יותר שיקי. עוד פריט שקניתי אותו די מזמן, וזה החולצה הזאת הלבנה, יש לה פה כפתורים ויש לה פה כיס כזה. היא קודם כל היא ממש שקופה, אז חייב גופיה מתחת, ופה יש לה ביד, היא קודם כל היא עד פה בערך, ויש לה את הכפתור הזה, גם זהב, והיא מאוד מאוד יפה. ופה יש לה גומי כזה, אני מקווה שאתם רואות, גומי, והיא מגיעה עד ממש הפס של, הקו של המכנס. היא כאילו ממש, היא כמו חולצת בטן כזאת. הנה תמונה שלי עם החולצה הזאת. עוד חולצה שהיא די כלילה ופשוטה, היא עלתה לי 10 שקל, גם הלבנה עלתה לי 10 שקל, וזה זאת, היא פשוט חולצת הטלף, הצבע שלה גם מאוד מאוד יפה, וזהו, זה מה שיש לי להגיד. עוד חולצה ממש ממש יפה, שכאילו מאוד היא מחמיאה, ואני מאוד אהבתי ללכת איתה בחורף או מתי שזה לא יהיה. או בא כזה, בעונת מעבר בין החורף, בין הסתיו ל... לא משנה. אהבתי ללכת איתה. ויש לה את הציור הזה פה, אבל מה שעושה אותה ממש מיוחדת זה הגב שלה, שהוא, בואו אני אראה לכם, הוא ככה, והוא מאוד מאוד יפה, וכאילו מוסיף למראה, וזה לא סתם עוד חולצה משעממת. והיא חולצה כזאת היא די גדולה, כמו שאתם יכולות לראות פה, ויש השרוולים ארוכים, בגלל זה אני לא אנצל אותה עוד בקיץ הזה, אבל היא תחזור אליי באביב, לא משנה, והיא תחזור אליי בקרוב, עוד חודשיים, שלוש. אוקיי, יש את החולצה הזאת שהיא חולצה פשוט מהממת. אני ממש התחלתי לאהוב פרחוני וכל דבר שקשור לפרחוני, והחולצה הזאת היא ממש חמודה, היא כלילה, היא קיצית, יש לה פה את הקשירה הזאת שמאוד מוסיף למראה ולא עושה אותה גם עוד סתם חולצה משעממת, והיא ממש חמודה, היא עלתה לי 10 שקל. אוקיי, אז הנה תמונה שלי עם החולצה הזאת. יש את החולצה הזאת, שהיא דומה לחולצה הפיצ'ית הזאת, היא כמו כתום ורוד הזה, רק שהיא קצת יותר מיוחדת. קודם כל היא גם גדולה כזאת וארוכה, אבל מה שעושה אותה מיוחדת זה הכתפיים שלה, שיש לה את התחרה הזאת, והיא מאוד מאוד מוסיפה ומאוד יפה, ואני מאוד מאוד אוהבת אותה, היא מאוד נוחה, היא כלילה, ואני מאוד אוהבת אותה. הנה תמונה שלי איתה. ועוד חולצה
שזאתי זאת. חלקכן יכולות לחשוב שאולי זה יותר מדי צבע ורוד פוקסיה, אבל הוורוד הזה פשוט מהמם לקיץ, והצבעים האלה פשוט שולטים בקיץ הזה. החולצה הזאת היא די ארוכה, אפשר לעשות אותה כמו טוניקה, אבל אני לא אעשה אותה כמו טוניקה כי אני לא אוהבת, ואני אוהבת דווקא את הפרנזים האלה שיש לה פה, ואני אוהבת להכניס אותה על המכנס. זה יוצר משהו יותר מגניב, יותר שיקי, יותר קיצי כזה, ואתם יודעות, זה פשוט הולך עכשיו, והיא מאוד מאוד יפה, היא גם מאוד נוחה, כי היא כלילה כזאת, היא לא מהבד האווה הזה. עוד חולצה, כמעט אחרונה, כאילו, שזה החולצה הזאת, היא כמו קרופטופ, רק שהיא ארוכה. יש לה פה, במקדימה יותר קצרה מאשר האחורה, יש לה את הקשירה הזאת, כמו שאתם יכולות לראות, שזה מפרס על הגב, ופה היא ממש יפה. ויש לה פה את הגומי הזה בידיים, שעושה את זה כמו הנסיכות האלה, וזה ממש יפה, זה יותר מעצים את החולצה, ועושה אותה יותר יפה, והיא עלתה לי כולה 10 שקל. ודבר אחרון, זה המכנס הזה, שפשוט קניתי אותו לשיעורי ספורט, כי הוא כזה, הוא קצר, ועכשיו מאוד מאוד חם. כאילו, תראו מה עובר על ישראל, פתאום מכת שרב, פתאום זה, ומה יהיה לנו באוגוסט ויולי, ומה, אני לא מאמינה. אז בקיצר קניתי לי בינתיים את המכנס הזה, לשיעורי ספורט או סתם שאני הולכת לרוץ, וזהו, הוא עלה לי 10 שקל, וסיימתי, אני לא מאמינה שסיימתי פחות מרבע שעה, סיימתי את זה עוד פעם אחת, וזה לקח לי 20 דקות, ואמרתי, טוב, אני אצלם את זה מחדש. אני מקווה שאהבתם בקיצר, מרוב כל החפירות שלי נראה לי נרדמתם. אז אני מקווה שאהבתם, תרשמו לי למטה אם אהבתם את הדברים, או שיש לכם פשוט להמליץ לי על כל מיני חנויות, או שווקים, או כל מיני דברים שאתם אהבתם, את המחירים, את הבגדים, או משהו כזה. ותהיו איתי בקשר בדף הפייסבוק שלי, וגם בפייסבוק שלי, אז אני משאירת את כולכם, רק תכתבו לי שאני ידע שזו את. אז ביי! אני אפגש בסרטון הבא.